יונתן, איזה כיף שאתה בא בגובה שלי, אה? כן. למה, איך אתה בכזה גובה? מה זה? מישהו נפל בגובה. ואיפה אנחנו הולכים? איפה אנחנו הולכים? בירושלים, מה יש מאחורינו? רכבת קלה. את מי? אין לי מושג מי זה הדמויות האלה, זה נראה ישראלי מדי. זהו, עברי לידר. הנה אמא מצלמת אפילו, זה מסעדת קרמה בירושלים, בתיאבון. קרמה. כי אנחנו שותים הרבה. נראה מעולה. תאכל, זה קלמרי שאתה אוהב. תיאבון מתוק. זה חם, זה חם, זהירות. תצפו. איך הסנדוויץ' שלכם? עוד לא קמתי, אתה יכול לקחת ממנו ביט ראשון. נראה מעולה. מה אתה עושה? קח ביט, אני אצלם לך. יאללה, צלם אותי, לוקח ביט. טעים? נראה מעולה, דני. ומה זה החומה הזו? מי בנה אותה? מתי בנו אותה? בשנת 1583 העות'מאנים. העות'מאנים, נכון. בנה את שער יפו לפני 486 שנה. אבל מה זה טוב? מה זה שם? זה המקום שבו עושים את כל התפילות. הנה הפטריארכלים יוצאים. עושים פה טקסים. הנה פה יש גם את החלק הזה. הוא סגור, אני לא יודע למה. מנקים פה משהו כזה. יונתן! לאן אתה נוסע? טוב, הוא עזר להם, אבל אמר לה, אוקיי. ביי ביי ירושלים, שער יפו.